מתבצעים לדרך. משחק שלישי ביורו-קאפ, הפועל ירושלים, כאמור, מאזן מושלם. מי שראינו בשבוע שעבר, יש לה גם כלים מתחת הסל. יפה, קינזי לפיטרסון, עם הנקודות הראשונות של הפועל ירושלים. קינזי, הולך פנימה, עוצר, זורק, מדייק, מהלך מצוין. יפה. דייסון, נכנס לסטודמאייר, יופי. זה כנראה הסל הכי קל. הנה הזריקה, ווייט מחטי. מרקוביץ' לשלוש, בום! הכדור הזה בפנים. מוריד את זה, הזריקה של לנדרי, והחטאה, כדור נשאר. של זנית, לא, הנה, כל הדרך, שתי נקודות קלות של קינזי, יופי. קודם כל, ההגנה בזריקות מבחוץ, אנחנו יודעים שהכוח של הקבוצה הזאת הוא בזריקה מבחוץ, 3-7-3, כשמהצד השני בהתקפה... איזה יופי, שיתוף פעולה אליהו את אלפרי. ביקשנו את אלפרי. גם פושקוב בחמישייה, זריקה מרחוק, וואו, זו צליפה. לשלוש נקודות, יאני סטימה. ג'רלס, חודר, והנה הנקודות הראשונות שלו במשחק. ארסטון לשלוש, יופי, חודר זה נכנס, והנה כמה אוהדים של הפועל ירושלים, שהיא רוסיה קרה, מצים. הלפרין. ולסטודמאייר, סל ועבירה. תימה זריקה לשלוש, מה עושים נגד השלשות האלה? רק מתפללים, מה נשות האלה? כבר הזריקה החמישית. עכשיו אלפרי מנסה להגיב, סל ועבירה, שלשה פלוס זריקה, תמה אלפרי. אתה יודע, אם יסיימו את הרבע הזה בפיגור 9-10, הנה 10, זה ממש חבל, כבר היה 4. פעמיים ברציפות. פיטרסון משאיר, אלפרין, פיטרסון, 5 להתקפה, מסתובב ועושה נקודות, מהלך מצוין, ההפרש יורד ל-6. דייסון, קינזי, הדילוגים האלה, זריקה והנקודות, סל יפה. קינזי מכניס, ג'רלס, ל-3, מדייק, ערב טוב. לצד הדברים המצוינים של דייסו, קינזי, חודר וקולע. קינזי חד, קינזי טוב היום. זריקה ל-3, נכנסת. אתה יודע, פה החטאת עונשין, שעה איזה ריבר, רגפה, שעה זה בום, 3. עיבוד. ועוד 2. זה היה העיבוד הראשון של יותם אלפרין בטופ 16. סטודמאייר, רואה שהוא פנוי, וקולע. מזל טוב, סל שדה ראשון אחרי 6 דקות. הצד השני זה כן נכנס, ליאני סטימה. למרה. טוב, היינו כבר בסרט הזה, אתה יודע, ירושלים פתחה בצורה דומה את העונה עם 3-0 בירוקה, ניצחון בוולנסיה, ניצחון ביתי על קובן. הנה דייסון. זהו, 101 זנית, 81 הפועל ירושלים.